לפני שנראה טבלה מעניינות, כמה עושים טבלות מעניינות, אז נראה פה יסוד של הרב אליהו דסלר, מביא מכתב מאליהו, יסוד מאוד חשוב, והוא מרבה לדבר על זה כמובן לגבי כל הגלויות, למה ישראל נכנסו בבבל, פרס, יוון, והכל לפי הפגם של החטא שפגעו בו, שזה הייתה תאווה, כפל, שזה גאווה, זה אדום, וכל גלות, מאלה לפי זה ישראל ניתנו בגלות ישמעאל, בגלל פגם אמונה, שאותו צריכים לתקן כדי לשחרר משמעאל, שיסודם באמונה, כל האמונות של ישמעאל זה אמונה, אללהו אכבר, אללהו אכבר, כל אמונה, כן, האסלאם. מאלה ישראל צריכים לתקן את האמונה במצב כזה, כלומר, אותה אמונה אמיתית, כפי שידוע שכל הגלות של ישראל הייתה באומה שמועטה אם אין פגם החטא שעשו, שישראל עשו, שתהיה תשובת המשקל, ידוע. ומאלה, כל עוד שישראל לצערנו עדיין חסרים את האמונה השלמה, עדיין אנחנו נמצאים תחת בעיות של האומה ישמעאל, איסלאם, אמונה שיש בהם, בלכה זה גם ידוע. והם קיבלו ברכה מאברהם אבינו, ישמעאל שמעתיך, שבאמת אומרים שזה עניין של האמונה. בכל זאת, זה התיקון שישראל חיים צריכים לעשות כדי להשתחרר, וכל עוד שלא תהיה אמונה שלמה, אז יהיה קשה להשתחרר מהם. וברוך השם, השם נתן לו אפשרויות לחזק את האמונה היום יותר ויותר, יסודות, אפילו המדע, שמחזק את האמונה, הדילוגים הקודמים בתורה, זה לא ספק, שאומרים הגדולים, שמוזל אוירבך זצ"ל, צריך לפרסם את זה, יסוד האמונה, רב שלמה פישר, שזה תורה משמיים, הוכחה ברורה, והרב סילמן, שבדקו את כל זה, וממש מאוד עודדו את זה, אפילו לעשות את זה, כפי שעשינו עם טלוויזיה של גויים, כן? בכל זו האמת. בכל זאת נראה פה טבלות מעניינות בנושא הזה. ובאמת פה נראה, אולי זו הטבלה החשובה ביותר, שמלמדת על הבעיות שיש לנו בירושלים, בישראל, ריב ירושלים עם ישמעאל. יש הרבה פה עם ישמעאל, אבל אין פה ישמעאל אחד. זה לא יאומן, עד כמה הטבלה הזאת משמעותית, פעם אחת בספר בראשית. כלומר מינימלי בספר בראשית, מאות לאות 70 אותיות, כלומר 71 אות, 71, אבל 70 בין אות לאות, מעניין המדרש ויקרא אומר שיש 70 שמות לירושלים, גם לא מקרה. יחד עם זה גם רואים שזה מופיע רק בשני פרקים, דילוג מאוד קטן. ומה מופיע פה? שהריב ירושלים זה ריב עם ישמעאל, שבאמת יסודו בעברית, ידוע שהזוהר אומר שהשר של ישמעאל בשמיים טען, אנחנו מקיימים את הברית, גם לנו מגיע ארץ ישראל. בכל זאת, מה שמאוד מעניין זה שרואים פה את היסוד הגדול ביותר, שכל המטרה הזאת היא להביא את ישראל לעשות תשובה לקהל, מינימלי בתורה, תשובה לקהל. וזה מה שפרקי דרבליאזר אומר, למה ישמעאל נקרא בלשון עתיד ישמעקל ולא שמעקל? בגלל שישמעקל, כל נקתם של ישראל, ישמעאל השם הקטן, שיעשו כל כך הרבה שעות לישראל. וישראל כמובן התפללו, וישמעקל, אני אשם עובר את תשע"ח, והשנה הזו בהגבלה מאוד משמעותית, אולי עיקר הבעיות היו פה, אבל שאומרים שזה באמת, הספירה היא השנה הזאת בגלל שיש דעות, סדר עולם, אחרים שסוברים שאנחנו עכשיו בתשע"ח, היות והמניין צריך להיות מבריאת האדם הראשון. עכשיו אנחנו נתמונים זה כמובן בבריאת העולם, אבל איך שלא יהיה. מה שמאוד מעניין פה כמובן, כפי שאמרנו, מה היסוד של הריב הזה? זה האמונה, מופיע פה אמונה, לא המון, אמונה ואיסלאם, עם יוד, כלומר איסלאם עליהם, זה מלחמה של אמונה, כל ישראל שלא יתקנו את האמונה, אז יהיה להם בעיות מאיראן, זאת אומרת, האיראנים מאיסלאם הולכת לעניין של אמונה, ואז כישראל באמת יתחזקו באמונה,
יזכו למשיח ובן ישי, דילו קצר. כל יסוד מאוד מעניין, שהבעיות שלנו באמת עם אשח ופתח. עניינים של אמונה, עליו אכבר, זה היסוד שלהם, כל השיחות שלהם זה על הבסיס הזה. ככה שהתיקון הוא באמונה ותשובה, כן, תשובה להקל. ואז נזכן, כמובן, יש פה תאריך דרך אגב של, של ששת הימים, כלומר ערב ששת הימים, תפשין כבב, ממש ערב ששת הימים. וכשרואים הלאה, מסתכלים באמת עוד מעניין, הקודים, שהמטרה של הקודים, כפי שאמרנו, היא לחזק אמונה, לפי הקודים, מעניין, וגם פה רואים את ההופשה של האמונה, גם האמונה, איך גם מופיע פה השנה, היטב של המטבב, שאז התחילו הקודים להתפרסם, אז לחזק את האמונה, גם פה מופיע השנה תבשינה הנחית, מעניין, על השנה שלנו, לחזק אותנו, כן, ולדעת כי האמונה, הקודים, ששמענו, כל הגדולים, ראשון בזמן אורבך, ראשון פישר, סילמן, גולדברג, כולם אומרים שהקודים זה כוחה שתורה משמיים, יש מדענים ברוך השם, דוקטור רוטנבורג שהוא עצמו חזר בתשובה, שזה התוכנה שהוא בנה, מדען, חזר בתשובה שלמה שראה את התופעה של אידיאולוגים, פרופסור מייקלסון מהרווארד, ברוך השם, השם ידעות, זכו. בכל זאת רואים פה בדיוק את היסוד שראינו מקודם ישמעאל, את הקודים, הדילוגים עם תשובה, כן, תשובה, עם אמונה, ואז הולכים לבן ישי, שאתה מופעות בטבלה אחרת, וזה מקום אחר, זה כאן מספר דברים, הכל מופיע בספר דברים, שזה גם משמעותי, מאוד מעניין, בספר אחד. בכל זאת, עוד טבלה מעניינת גם שמלמדת את מטרת הקודים. חיפשנו באמת איפה מופיע מטרת הקודים בתורה, רואים פה מרכז הקודים, כמובן, קודים, יצא מאוד מעניין, גם פה יצא היסוד של אמונה, מעניינות אחרות אמונה, והתשובה, עוד פעם השנה של איתב של המדבר, כמו שהופיע שם, כמו המשיח, והמעניין ביותר שמופיע פה ביטוי, שמופיע כמה פעמים בטבלאות שקשורות לגאולה, ממש ביטוי שמתאים לנבואות. מסוס בא, משיח, משיח ינסה, אם יש פה אפילו מרום, הלאה, לא יאומן, בדיוק הביטויים המתאימים בתנ"ך על הגאולה, שמסוס, שמחה כמובן, כל זה אין לנו עם ביאת המשיח, שינסה. כל הביטויים על גדות המשיח. והפסוקים כמובן מתאימים למצב, כי תבוא אל הארץ אשר לוקח המתאים לך וירישתה, ישבת בה, ושמעות ישמעו, זה התנאי את כל המצווה שאתם הולכים לצוותכם לעשותה. וגם בזכות זה, שמחת בכל הטוב אשר נתן לך השם. כן, טבלה מאוד מעניינת, מעניין ביותר זה שבעצם שלושת הטבלאות האלה, יש עוד, רואים נושא משותף שרק חיזוק האמונה והתשובה היא שתביא את הגאולה, את המשיח, והדרך לאמונה זה הקודים בתורה. כי לצערנו אנשים עדיין לא רואים את התופעה הזאת כמו שצריך. זה למעשה חיסרון גדול, זה חיסרון באמונת חכמים. אם רב שלמה זלמן אוירבך עשה, שעודד את ירון ויסון בפירוש של מכתבים גדולים שכותבים שזה עניין של הוכחה ברורה של תורה משמיים, נו, למה לא מפרסמים את זה? בקושי רואים אנשים שמגיבים, טוב, יפה, יש אנשים, אבל עדיין חסר מאוד העניין של ההדגשה ופרסום הדבר ולהראות שזה יסוד האמונה. וזה מה שצריך הגאולה, ומי יודע אם שלא, הגאולה לא מתעכבת בגלל שיסוד האמונה עדיין חסר, כפי שחז"ל אומרים, בזכות האמונה יצאו ישראל למצרים, בזכות האמונה, כמובן, נזכה לגאולה. יסוד חשוב ביותר, וכפי שאמרנו, מכל הדברים שרואים את זה, הכל בא לידי ביטוי.